אימון לורות זה משהו מאוד מאוד כיפי והוא נורא השתדרג מאז שיצא לפני משהו כמו חודש המודל פלקס שמאפשר לג'נרט אימג'ים באיכות מאוד מאוד גבוהה והיכולת שלו לעבוד עם לורות שאומנו עליו היא ממש מדהימה. אבל עד היום אנחנו בשביל לאמן לורה היינו צריכים מחשב מאוד מאוד חזק וגם אז היה יכול לקחת המון זמן או שהיינו צריכים להשתמש בשירותים אונליין. אבל פינוקיו הוציאו עדכון עם ערסה מיוחדת שמאפשרת לאמן לורה מקומית על המחשב שלכם, גם יש לכם כרטיס מסך עם 12 ג'יגה ויראם, ומעלה כמובן. עכשיו פינוקיו זה בעצם ממשק שמאגד בתוכו המון כלי AI בקוד פתוח והוא חינמי, ואנחנו עכשיו נראה איך אפשר להתקין אותו ואיך אפשר בעצם לטעון את התוכנה הזאת ומה צריך לעשות כדי לאמן את הלורה. אז בואו נתחיל. אז ככה נראה האתר של פינוקיו, זה פינוקיו עם K, ושימו לב שאתם מגיעים לאתר הנכון, לכו תדעו אם אין איזה קופי קט שמנסה לתפוס אנשים תמימים שלא שמו לב לכתובת, ככה זה צריך להיראות, ואז אנחנו הולכים לדאונלווד, ומורידים למערכת הפעלה שאנחנו צריכים, Windows, Mac או Linux, וכאן זה Windows, לוחצים על זה וזה יורד. אני כבר התקנתי אותה, אז ככה היא נראית. אתם תקבלו מסך ריק לגמרי, כי אין לכם שום תוכנה שמותקנת, אבל בשביל להתקין את התוכנות, אנחנו הולכים לדיסקאבר, וכאן בעצם יש את כל הכלים שנגישים לנו דרך הממשק של פינוקיו, והפעם אנחנו רוצים להתעסק עם הפלקס ג'ים, אז אנחנו לוחצים על זה, ועושים דאונלואוד. הוא יבקש מאיתנו לשמור את זה בתור פלקס ג'ים נקודה גיט, זה בסדר גמור, עושים דאונלואוד. ואז הוא כותב לנו המון המון שלבים של התקנה ואפשר לעשות אינסטל, נראה שנייה ממש בקאסטום, שום דבר מעניין, נעשה אינסטל. עכשיו הוא יתחיל להתקין בעצם את הכלי הזה. זה יקרה קצת זמן, אז אני אחזור אחרי שהוא יסיים. אם הוא מקפיץ לכם חלונות כאלה ועוד דעות מהאנטיווירוס שלכם, לא לדאוג, התוכנה בסדר גמור. פשוט Windows um, ו-OS של אפל uh, מבקשים לשלם על uh, סוג של אישור כזה שאומר בעצם הנה התוכנה הזאת חוקית אבל בפועל היא חוקית פשוט זה פרויקט בקוד פתוח ללא מוצות רווח אז אין להם את התקציבים האלה אז בגלל זה קופצים כל הדברים האלה. אוקיי okay. אז זה לקח לא מעט זמן uh, אבל התוכנה עובדת אז קחו בחשבון שזה יכול לקחת uh, חצי שעה שעה פשוט תשאירו את זה ותחזרו כשנראה שזה מסיים לרוץ. עכשיו אני לא יכול להראות את כל מה שהוא הריץ פה, אבל הוא הריץ כל מיני שורות, הוא הריץ כל מיני דברים. ואז כשהוא מסיים את ההתקנה, אז מופיע לנו בעצם המסך הזה. אז מה יש לנו כאן? יש לנו את השם של הלורה, אז אני הכנתי מראש חומרים ללורה שלנו. זה מוצר משעשע שנקרא Liquid Death, שזה מישהו שרצה לתת אנטיתזה לקוקה קולה וכל החברות האלה שמשווקות המון מוצרים המון סוכר. אז הוא פשוט התחיל לשווק מים בפחית מעוצבת מאוד יפה. אז היום הם עושים כבר עוד דברים, אבל בגדול כל הקטע שם היה עיצוב. אז אספתי 20 תמונות של המוצרים האלה בכל מיני דרכים וגדלים. אני עד היום ניסיתי לעשות אימונים עם אימג'ים של 1 על 1, זאת אומרת, 2024-2024 ריבוע, אבל הבנתי שיכול להיות שאפשר לעשות את זה גם בלי זה. אז אני אדלג על השלב הזה, אני פשוט אכניס אימג'ים בגדלים שונים ומעניין לראות מה, מה יקרה. אוקיי, אז אנחנו ניתן לזה שם, אני אקרא לזה Liquid D, סעדי קטנה, סבבה, טריגר, אז הטריגר זה בעצם מה שמפעיל את ה לורה, וגורם לה להתחיל לעבוד, בלי זה לא יהיה לנו בעצם השפעה של ה-Lora עצמה, זה נקרא לזה Liquid D. עכשיו VrAM זה בעצם... תלוי בכרטיס מסך שלכם, אצלי יש 4070 של NVIDIA והדבר הזה אמור לעבוד רק עם כרטיסי NVIDIA, אז קחו את זה בחשבון, אז אני אסמן פה 12G, uh, repeat trains per image, max train epox, אני לא אגע בדברים האלה, מה עוד יש כאן, סיד לא מעניין, אוקיי, נראה לי אני פשוט אוותר, אוקיי, אז פה הוא כן אומר לי, Uh, נראה לי שאני לא אשנה את הדברים האלה, אבל כאן הוא כן אומר לי um, לשנות את הגודל של התמונות ל-512 או 24, uh, אז מעניין לראות אותו עושה את זה עוד לבד. ה-512 זה רזולוציה יותר נמוכה, אבל אני מתאר לעצמי שזה ייקח קצת פחות זמן. בכלל, לאמן לא רואה זה משהו שלוקח שעות, uh, בטוח על כרטיס מסע חלש כמו שלי, uh, אז אני מתכן להשאיר את זה ללילה, ונראה מחר מה יצא לנו, אם בכלל יצא משהו. אז אני אשאיר את זה אחת 512 אני אנסה לזרוק אליו את כל האימג'ים. אחרי שזרקתי את האימג'ים, אז בעצם מופיע לי פה האזור הזה של הקפשנים. אוקיי, אני רואה שאפשר לעשות את זה אוטומטית עם פלורנס, שזה מודל שפה שיודע לזהות עצמים, אז הוא, הוא בעצם יתאר מה שיש בכל אימג', בדרך כלל היה צריך להשתמש בתוכנות חיצוניות או לעשות את זה ידנית. וזה ממש מגניב שהם שילבו את זה כאן, בואו נראה איך זה עובד. בטח ייקח קצת זמן, זה מודל די מהיר. אם הוא נתקע אצלכם הרבה זמן בצורה כזאת ואתם רואים את כל השניות עולות, ואתם רוצים לראות מה בפועל הוא עושה, כמה זמן בערך נשאר לו, אז אפשר ללכת לכאן לטרמינל, וכאן אנחנו בעצם רואים את הפעולות עצמם, אם זה מעניין אתכם, אם אתם רוצים ללמוד על זה קצת יותר, אתם יכולים להעתיק את כל זה. לזרוק ל-clode של gpt ולראות מה הוא אומר על זה. אבל אני אתן לו בינתיים פשוט להמשיך. אוקיי, okay, והוא סיים את התהליך, אז כל מה שנשאר לעשות זה start training. אני מקווה שזה לא יוכל לי את כל הזיכרון במחשב, אוכל להמשיך לעשות דברים במקביל. אם זה יסיים מהר באיזושהי דרך מופלא, אז אני אמשיך בקרוב, ואם לא, אז מחר. יאללה, מתחילים. טוב, האימון באמת לקח הרבה זמן. זה המסך שמראה את כל התהליך. כאן זה מראה שהוא סיים בחמש בבוקר, שמתי את זה ב-12 בלילה, אז זה לוקח זמן. שווה לשים את זה באמת ללילה, אחרת סתם תעטו את המחשב ותחכו הרבה. אבל כאן אני יכול לראות שהתהליך הסתיים, והוא אומר לי איפה הוא שמר את הלורה. אז אני אטען אותה ונראה אם זה באמת עבד כמו שצריך. אז ככה נראה את התיקייה, יש פה את המודל ועוד כמה קבצים שהם סוג של גיבוי כזה תוך כדי התהליך. למקרה ואנחנו רוצים לבדוק איך זה נראה לפני שזה סיים את האימון. אז עכשיו אני אשתמש בלורה הזאת כדי לראות אם אני מצליח לעבוד עם הלורה הזאת כמו שצריך. רציתי לבדוק מה קורה כשאני מנסה לגנרט את הפרומט ליקוויט דאט in a metal can, כדי לראות אם המודל מכיר למעשה את המותג הזה, ואז ההיכרות שלו תתחרה עם הלורה שאני האמנתי, אבל נראה שהוא לא מכיר את המותג, שזה מעולה. ככה אפשר לבדוק את הלורה בצורה יותר מדויקת, כדי להבין אם היא באמת משפיעה או שהיא לא. אז ככה נראה הוורקפלו שלי, יש לי כאן את המודל שאני משתמש בו, שזה פלאקס Q4GGUF, שהוא יחסית... קטן וזה אומר שהאיכויות שלו לא בשמיים אבל הוא יעבוד יחסית מהר זה הקליפ לאודר שלי, הקייס סמפלר, sampler, גיידנס והרזולוציה שאני הולך להשתמש בה וה-v.a.e בשביל בעצם לאפות את האימג' הזה אוקיי, וכתבתי פרומפט uh, חיובי, ליקוויד D on a table נראה מה יצא לנו מזה אוקיי, אז התוצאה די מדהימה Um, הוא הצליח לקלוט את הפחית, לכתוב את הטקסט. אני כן נתתי לו את הפרומט של הטקסט, בגלל שזה לא עבד כל כך בהתבסס רק על האימון. יכול להיות שאם הייתי נותן לו עוד ניסיונות אז זה היה מצליח, אבל ברגע שהוספתי את הטקסט, אז הוא ידע למה להתייחס, והוא הוסיף את זה לקומפוזיציה. Uh, נראה מדהים. Uh, אז זה ממש השתפר והוא יצר קומפוזיציה ממש מהממת. Uh, זהו, אז נראה שהכלי הזה עובד, uh, רוצו לנסוע אותו בעצמכם ואני אשמח לראות דברים מגניבים שאתם עושים, uh, וזהו, נתראה בסרטון הבא.